ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני אורטל, אז למי שמכיר אותי ולא מכיר אותי, אני עושה סרטונים ביוטיוב כבר מערך משנת 2016-2017, ואני מרגישה צורך להגיד למנויים שלי למה אני לא הייתי פה, אם זה מעניין אתכם. אז אני לאחרונה בן אדם מאוד עסוק, אני עסוקה בעבודה וכרגע התחלתי גם לימודים באוניברסיטה, אז ככה זה מה שמסביר את זה שלא הייתי, אבל אני חוזרת לפה בפול פאוור. אני הולכת לעלות סרטונים כל שבועיים בערך, אז זה נחמד מאוד. אז לסרטון של היום, קודם כל, אני רוצה שנתנתק שנייה מכל מה שהולך כרגע בכדור הארץ עם הקורונה והכל, שזה מצב מאוד מפחיד. Stay home, אוקיי? כאילו, פשוט תישארו בבית, כי זה מפחיד בטירוף. אבל אני בטוחה שיוטיוב זה סוג של מפלט לצאת מכל מה שקורה כרגע בעולם. אז אני בעצם רוצה עכשיו שתשכחו מזה, ונעבור לנושא של הסרטון. אני הולכת להראות לכם היום בעצם 100 שכבות של הליפסטיק הזה. למה? אז בואו נתחיל עם השכבה הראשונה. אז אם אי פעם חשבתם איך נראות 100 שכבות של ליקוויד ליפסטיק, ככה הן נראות. אומייגאד. אוקיי, אז רק בשביל הקטע תראו איך זה נראה מקרוב. אוקיי, אני אגיד לכם מה, ואני לא ממליצה לעשות את זה לעולם. אף אחד. התחיל להיות לי ממש ממש מגרד, ואני חושבת שמתחילה לי פריחה. אוקיי, אז הגענו עכשיו לרגע הגדול. אני הולכת להוריד את זה, אוקיי? ולהראות לכם איך זה נראה במצלמה. אוקיי, אז למסקנה כללית, אני לא ממליצה לכם לעשות דבר כזה אי פעם. אני חושבת שנהיה לי קצת פריחה בפנים ואני מתחילה קצת לפחד. אם אתם לא מנויים כאן, אני אשמח... וואו, אני לא יכולה להסתגל על עצמי, סורי. אם אתם צופים חדשים שלי, אז בבקשה, אני אעריך את זה מאוד אם תעשו מנוי. סרטון יעלה בערך כל שבועיים, שבוע וחצי. אני אדאג לכם, בזמן הבידוד. אני מאחלת לכל עם ישראל בכללי ולכל העולם... וואו, זה סורק. לכולם, שכולנו נהיה בריאים ושהכל יהיה טוב ושהמצב יסתדר. באמת, והכי חשוב זה להיות עם המשפחה ולהיות בבית. Stay home. וואו, זה ממש ממש סורף. אני חושבת שמתחילה את זה פריחה. אז אם אי פעם חשבתם, דמיינתם לעצמכם איך נראים, נראות 100 שכבות של ליקוויד ליפסטיק. אומייגאד. כן, אז ככה זה נראה. איך אגב, מי שמכיר את הסרטונים הישנים שלי, היי, יש לי חדשות לגבי זה. קניתי תאורה מקצועית, יש לי רמקול, יש לי עכשיו סוג של מצלמה מקצועית, אז הסרטונים יהיו ברמה הרבה יותר גבוהה. לכל מי שלא עשה מנוי, כמו שאמרתי בקודם, אני אשמח אם תעשו את זה, אני אשמח גם תעקבו אחריי באינסטגרם. אורטל פלדמן מקף תחתון, אני אשים את כל זה בביו של הסרטון. יש לי הרגשה שגם תשאלו אותי לגבי החולצה מאיפה היא מדולסקיל. אז תודה רבה שצפיתם, תודה רבה שהקדשתם לי זמן, ואני אוהבת את כולכם ושכולנו נהיה בריאים, אמן.